אנחנו מבקשים קודם כל להודות לכל מי שבאו הערב לטקס חלוקת המלגות על שם דוקטור ברוך זינגר, זיכרונו לברכה. זהו האירוע המרכזי של פעילות העמותה שהוקמה לפני קצת למעלה משנתיים. לא קל לנו להיזכר באווירה ששררה באותם הימים שבהם נולד הרעיון להקים את העמותה. ימים שבהם הרגשנו שהכל כל כך נורא מסביב. הרגשנו שמעבר לתחושת האסון האישי שאנחנו חווים, ישנה אווירת ייאוש וחוסר אונים קשה מנשוא. אווירת שלהי האינתיפאדה הקשים. העיסוק בהקמת העמותה הפך למחזק ומשקם ונתן למי שהיה מעורב בו קצה קציה של נחמה פורתא. אם יותר לי לומר היום וכאן כי אכן נחמה פורתא היא, אבל היא קיימת ופועלת והובה. זיכרונו של ברוך היום עולה כאשר סטודנטים צעירים מצטיינים ושוחרי מדע סובבים בינינו, מתכבדים וגם מכבדים אותו ואת רוחו של ברוך. You've changed, that sparkle in your eye is gone, and your smile is just a careless yawn. It's all over now, you've changed. דבר שתומכם, אני רואה פה פליטי מזומנות, אני לא חושב שאני צריך לחזור לכל הדברים שאמרתי בעבר על תחושת האובדן של ברוך. אני יכול רק אולי לתת דיווח סטטוס נכון לעכשיו שהחור בנשמה נשאר אותו דבר ורק נהיה יותר עמוק אולי. בעבודה עדיין אנחנו נתקלים גם אחרי 5 שנים במצבים שאומרים איפה ברוך? הוא היה יכול לפתור את הבעיה. אני חושב שהדרך הנכונה באמת להנצחת זכרו של ברוך היא אותה קרן מלגות. ואני יכול רק להגיד לאותם זוכים המלגות, מניסיוני אישי גם, לקבל מלגה זה נחמד. כן? לקבל מלגה שם ברוך זה לא נחמד, זה לא רק נחמד, זה קודם כל הרבה כבוד. אבל זה גם במידה מסוימת אני חושב מחויבות. והייתי שמח אם האנשים יקדישו קצת זמן וללמוד על הבן אדם שאת המלגה לשמו הם קיבלו. כי ברוך בנוסף להיותו חוקר מצטיין, חבר נהדר, הוא גם היה בן אדם. וגם היום בעבודה אני משתדל היום להקפיד בכל התחומים. אנשים צריכים להיות לא רק אנשי מקצוע טובים, הם צריכים להיות בני אדם. וברוך בנושא הזה הוא היה מודל לחיקויים, ואני חושב שאין מדען מושלם אם הוא לא לומד גם את התכונות הנפשיות שהיו לברוך, של שילוב של יכולות גבוהות עם ענווה ועם שיתוף פעולה ועם חברות אמיתית בכל התחומים. קשה לי מאוד להיות כאן בסורק, ובה בעת אני אוהבת לבוא לכאן. ברוך אהב את העבודה ואהב מאוד את האנשים כאן. התסכול על עבודת חיים שנקטעה במחי יד גורם לנו לרצות להמשיך את דרכו של ברוך שהתאפיינה באהבה, בחריצות, בהצטיינות, בנדיבות ובצניעות. ערב טוב, זו זכות מיוחדת לדבר בערב הזה, ולמרות שאני אדבר על איינשטיין ועל שנת הפיזיקה העולמית, אני כבר הבנתי מהדברים של קודמיי, אני גם ידעתי את זה מההיכרות הקודמת שלי עם ברוך זיכרונו לברכה, שגם הפיזיקה נכללת באופקים הרחבים שהיו לברוך. הזוכים השנה הם יוליה קרגין מעפולה, שלומדת כימיה באוניברסיטה העברית בירושלים. יוליה, בבקשה. שי אסיס מראשון לציון, שלומד הנדסה כימית וכימיה באוניברסיטת בן גוריון.
פביאן שוורצמן מבאר שבע, שלומד כימיה באוניברסיטת בן גוריון עפולה. ואני רוצה לאחל בשם כולנו שתצליחו במדע, ואולי בעוד כמה שנים נראה אתכם בחזית המדע בישראל, בין אם זה יהיה במחקר, אולי אפילו פה, כמו שאמר ראש הקריה למחקר גרעיני פה, ואם לא, אז אולי בתעשייה או בהוראה. תודה רבה ובהצלחה לכולכם. רציתי להגיד הרבה תודה, זה כבוד גדול בשביל לקבל את המלגה הזאת, ובעצם עם המלגה הזאת לעזור לי להגשים חלום. מגיל קטן אהבתי מדעים, מקצועות כימיה, מתמטיקה, פיזיקה. תמיד משכו אותי, ואחרי שחרורי מצה"ל החלטתי ללמוד כימיה. מעבר אבל לסקרנות ולעניין שלי, היו תמיד אלה אנשי המדע שאליהם היו נשואות עיניי, ותמיד בעצם להישגים שלהם שאפתי להגיע. אני מאוד מקווה שאנחנו נצליח להשכיל ולהמשיך את דרכם. תודה רבה.